טוב, היי, הגעתם לעולם של שי ונועם, בואו נתחיל. אז היום שי לא נמצאת, כי פשוט היא לא יכולה, כי יש לה דברים היום לעשות, הרבה דברים. אז היום אני איתכם, אבל ברוב הסרטונים אני ושי נהיה, ממש בקצת סרטונים רק אחת מאיתנו תהיה. היום אני עושה סרטון שאני מביאה דברים לבית שיעזרו לכם לבית. והיה עדכון והתקנתי אותו וזה התקין לי אבטר וולד מחדש, אז הייתי צריכה לעשות הכל מחדש, וסיימתי את הבית. סיימנו את הבית. טוב, אז עכשיו אני, האמא, רומי, שקוראים לי רומי, הולכת להביא לכם דברים לבית. אוקיי, אז נשים הכל בקופסה הזאת. רגע, אני רק אחזיק אותה. אוקיי, הנה, במקום הראשון שאנחנו צריכים להביא דברים, זה הבית קפה, אז בואו לבית קפה. זה הבית קפה. יאללה, אז בוא ניכנס אליו. אוקיי, בוא נוציא איתי. ויש לכם סוד קטן פה, שאני כבר פתרתי אותו, אבל מה שאתם צריכים זה לקחת את המערוך, שהוא יהיה לכם כאן, ממש כאן, ולשים אותו כאן, ויהיה לכם במקרר כאן, יהיה לכם כובע קטן של שף, שאתם צריכים לשים אותו כאן. ואז זה נפתח לכם ויוצא לכם את הדבר הזה, שזה עושה קרמים, ולוקחים אותו. ולוקחים גם כל מיני חטיפים מפה ודברים טעימים. אוקיי, אז אנחנו צריכים לקחת מפה את הריבת תות והריבת אוכמניות, וגם כזה לקפה, וגם כזה, תה, וגם את זה, קרם בננה, קרם קשת בענן וקרם שוקולד. וגם צריך לקחת את זה אני לא רוצה לקחת. את המאפים האלה לא צריך. שתייה מפה. כזה טעים ממש. כאלה ממש טעימים. וכאלה. ואת מה שנשאר, את המשקה הזה לא צריך. וגם מהמקרר צריך כזה, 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 כזה וכזה. מפה לא צריך. ומפה צריך כאלה. וכאלה. וכזה סינר. וכפפה. וצריך גם את זה לקחת. וכזה שוקולד וכזה וכזה. וגם צריך כזה, כזה, כזה שעון, כזה של שוקולד וכזה של חמת בוטנים.
וגם כזה, כאלה. וזה מה שצריך מהבית קפה. רגע, צריך גם את אלה. וזהו. והמקום הבא שאנחנו צריכים ללכת אליו, זה רגע, רק אני אחזיק את זה. הנה. המקום הבא זה חדר מוזיקה. בעצם לא. המקום הבא, זה בית חינמי. תראו איזה. זה הבית הזה. אתם נכנסים אליו. ובקומה השנייה נראה לכם גם סוד קטן. אתם צריכים את זה. אני אניח את הקופסה הזאת רגע כאן. מחזיקים את זה ואת המספריים. ותראו, יכולים ליצור דברים. את הפרפר הזה שהיה לא צריך, כי למישהו אחר יש אותו וכבר לא צריך. ואני אכין גם כזה. יופי. תראו מה עוד צריך. יש לכם, אתם לוחצים על השטיח פה למטה, ממש פה למטה, לוחצים על הלוח הזה, ויש לכם פה דובני גומי. מה? רגע, זה חטיף לכלב? מה? זה לא חטיף לכלב, זה דובני גומי. רגע, יש לנו פה סוד. מה? זה סוד. הבנתי, זה סוד. זה סוד. תראו, פה בבובות. לוקחים את זה ואת זה, נראה לי. שמים את הצהוב בצהוב. כן. ירוק אין. ורוד. לא, אין ורוד. אז איפה עוד יש? לא. הנה הסגול. יופי, נשאר רק כחול. איפה כחול? אני חייבת את הכחול. זה לא. טוב. אנחנו לא פותרים עכשיו סודות, כי אני רוצה למצוא דברים לבית. כנראה שזה זה. כן, וואי, תראו. איזה חמוד. טוב, אז לוקחים את זה, את הדובוני גומי, ואת האקבוקס הזה, שאלת אקבוקס, ואת זה. וזה מה שאנחנו צריכים לקחת, ועכשיו הולכים לבית ספר. יאללה, בוא נלך לבית ספר. הנה, בקומה הראשונה. נראה לי, כן, בקומה הראשונה. ופה בדלת של השרת, יש לכם את המפתח הזה. אז אתם לוקחים אותו. ומה זה? זה סוד. ולוקחים גם את אלה לבית שלי, כי יש לי הרבה דברים שאנחנו צריכים לנקות. רגע, זרקתי את זה לפח? לא. ובכיתה נראה לי גם יש משהו. לא. בבית משפט יש כמה דברים שאני צריכה לקחת.
את הלוח הזה. אני צריכה לקחת, הוא נכנס? כן, הוא נכנס. גם את המחק. זה מצייר? כן. טוב, אבל לא צריך את זה, כי אני משיגים טושים ממקום אחר. אני משיגה טושים ממקום אחר. מהבית ספר. עכשיו אני לא אביא טושים, בפעם אחרת אני אביא. אני אחזיק את הקופסה. טוב, לא נשאר לנו הרבה זמן לסרטון הזה, אז נמשיך בחלק 2, ביי!